ברוכים הבאים לאנדרטת חללי זרוע הים, המנציחה את זכרם של חללי הזרוע. האנדרטה שוכנת בגן הציבורי גן אלישבע שבאשדוד. סיפורו של חיל הים הישראלי מתחיל בשלהי המאה ה-19, את החלו נעות בנתיבים חשאיים, אוניות עמוסות באלפי מעפילים, ונוסעות את דרכם מאירופה לחופי ישראל. אלו הם ימי ההפלה, מכילים בתוכם את שורשיו של חיל הים הישראלי. 1948, מלחמת העצמאות פורצת, חיל הים הוא חי ללא הכשרה, ללא ציוד בסיסי וללא אוניות מלחמה. החיילים נאלצים לאלתר ולייצר את כלי הלחימה בעצמם. אל אוניות המעפילים שסיימו את תפקידם נקשרו תותחים בחבלים, למנועים מוחדר דיזל, דפנות האוניות נצבעו אפור, וכך נולדו להם אוניות המלחמה הראשונות. במהלך המלחמה נוצרו עוד אוניות שהספיקו להשתתף בקרבות ואף סייעו לכוחות היבשה בכיבוש הארץ. בנוסף, הקומנדו הימי ממציא פטנט. ספינות הנפץ, תפקידם להתפוצץ בירכתי אוניות האויב. סירות נפץ אלו הפכו לכוח הרתעה משמעותי, לאחר שהטביעו את האמיר פרוק, אוניית הדגל של הצבא המצרי. האנדרטה הוקמה בראשית שנות ה-70 לזכר חללי המשחטת אילת, שטובעה על ידי מצרים בשנת 1967. בשנת 1973 הוחלט שהאתר יהיה אנדרטת הזיכרון המרכזית לכל חללי זרוע הים. האנדרטה הינה רחבה מרוצפת באורך של 18 מטרים וברוחב של 10 מטרים, המוקפת במעקה בטון נמוך. היא מעוצבת בדמותה של אונייה. בצדה הימני ניצב מבנה בטון דמוי גשר פיקוד, ובו עמוד דמוי אנטנת מקם. בצידה השמאלי של הרחבה ניצבים תרני דגלים, ולמרגלות התרנים גינה, המדמה נמל שלחופו עגנה האונייה. הקיר הפנימי של האנדרטה עשוי בטון אפור, ואליו הוצמדו לוחות שי שחורים, שעל גביהם נחרטו שמות החללים. מעל הלוחות נקבע שלט ועליו הפסוק מספר תהילים: בים דרכך ושביליך, במים רבים ועקבותיך לא נודעו. על גבי מבנה גשר הפיקוד מוצב שלט ועליו מילות שירו של אביב גפן: שעצובים הולכים לים, לכן הים מלוח. יהי זכרם של חללי זרוע הים עטורי הניצחון חתומים בלב ישראל לדור דור.